אנחנו ברחוב מיל 1634 בלינקולן פארק, בית מקסים, ברחוב באמת שקט, מטופח, ירוק. רואים פה שהשכנים באמת שומרים על הבתים, ואפשר בהחלט לראות בעתיד עליית ערך. הבית עצמו מושכר למשפחה מקסימה שהרגע נפגשנו איתם ועם הילדים. לא נצלם מבפנים, יש תמונות שצילמנו, אבל אנחנו נסתפק בווידאו מבחוץ. הבית ממש במצב טוב, אפשר לראות שהחלונות פה חדשים לגמרי, הסיידינג ממש במצב מצוין, ואנחנו הולכים גם לעשות לו פאוור ווש. בדקנו את כל הדרייבווי, נמצא במצב מצוין, לא נצטרך לעשות פה שום תיקונים, אין שום נזילות במרתף, המרזבים במצב מצוין. נקודה מאוד מאוד חשובה, אנחנו עכשיו בחצר האחורית. בית פשוט נהדר ומקסים, ושוב אני חוזר, המשפחה מקסימה, מאוד נהנינו לפגוש אותם, חתמו על חוזי שכירות, הכל בסדר.